מחאת צומת עמיעד בוטלה בשבוע שעבר והשבוע בשל המצב הביטחוני, אבל הקול שלנו חייב להמשיך להישמע, לא רק בממות הארציות אלא דווקא כאן בצפון. החיסול של נסראללה אתמול בביירות הוא אירוע חשוב, אירוע שמחזיר את כוח ההרתעה, מחזיר אט את האמון בצבא ההגנה שלנו שנפגע נוכח מחדלי ה7 באוקטובר. טייס חיל האוויר ציין בדבריו בשיחתו עם מפקד חיל האוויר אלוף תומר בר לאחר התקפה על ביירות: נעשה כל שנדרש כדי להחזיר את החטופים ותושבי הצפון הביתה. ואנו מודים לו שדיבר בשם כולנו. כי לא יהיה ניצחון ללא קיום מצוות פדיון שבויים. זו חובתנו המוסרית והחוזה הלא כתוב בינינו כהורים ששולחים את בנינו ובנותינו לצבא, וכאזרחים לבין המדינה המחויבת לעשות הכל כדי להבטיח את שלום כולם. אז לא נשקוט ונשוב לצמתים עד שכולם חוזרים. בעסקה עכשיו. 11 חודשים חלפו. כ-70,000 תושבי הצפון עדיין עקורים מביתם. אנחנו לפני עוד שבוע מורכב של כוננות ספיגה. אני בטוחה שגם אתם מוכנים לספוג. ובתנאי שהמשימה תהיה להשיג את השקט והביטחון המיוחלים. תחילה במבצע צבאי, אך בסיומו בהסכם נחוש ועם שיניים. הסכם שיביא בסיס לחזרה בטוחה של כולנו הביתה, ולהתחלה מלאכת השיקום והצמיחה. כי עוד נכונה לנו דרך ארוכה של איסוף השברים, איחוי הקרעים, גיבוש הקהילות והחזרת תנופת הפיתוח. רגע לפני השנה החדשה נישא תפילה כי בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות, לא כטב"מים ולא טילים. שתהיה שנה טובה, שקטה ובטוחה, ושגשוג וצמיחה. אמן. אמן.